הרבה אנשים חושבים שהכנסת דומה לפרטנון באתונה. אחרים חושבים שהיא אמורה להזכיר את בית המקדש השני. אלה טועים ואלה טועים, או לפחות לא לגמרי צודקים. הכנסת דומה למבנה אחר, שממש לא היה בתכנון המקורי. ביולי 1956 הוכרזה תחרות לתכנון משכן הקבע של בית המחוקקים הישראלי, ששכן עד אז בבית פרומין במרכז ירושלים. הוועדה קיבלה לא מעט הצעות. כנסת בצורת מגן דוד, כנסת עם כיפה לבנה, כנסת מעניינת ועוד. כעבור שנה, ביולי 1957, החליט חבר השופטים להעניק את הפרס הראשון לאדריכל יוסף קלרווין. קלרווין היה אדריכל ותיק, עולה מגרמניה שהשתלם אצל טובי האדריכלים הגרמנים. לאחר שעלה לארץ, השתתף בכמה פרויקטים גדולים, כמו האוניברסיטה העברית בגבעת רם, הר הרצל וקריית הממשלה. אבל לא נחשב לאדריכל בולט במיוחד. הכנסת שעיצב קלרווין לתחרות הייתה מבנה מלבני מוקף עמודים. מליאת הכנסת ניצבה במרכזו בין חצרות פנימיות, והמבנה הזכיר את המוזיאון הישן של ברלין, או את המאוזוליאום לזכר אטאטורק באנקרה. רוב האדריכלים בארץ לא אהבו את המבנה של קלרווין. ממש לא אהבו. איגוד הארכיטקטים ניסה לבטל את הזכייה, וטען שהבניין לא מודרני, לא ישראלי, משעמם, והיו שאמרו שהוא אפילו פשיסטי. אבל הסיבה האמיתית לרתיעה הייתה שהסגנון של קלרווין פשוט נראה להם מיושן מדי. בשנות ה-50 וה-60 שלטו בארץ בעיקר שני סגנונות עיקריים, הסגנון הבינלאומי והסגנון הברוטליסטי. הסגנון הבינלאומי הכי מאפיין והכי מוכר פה בארץ זה כמובן כל המבנים לאורך שדרות רוטשילד ותל אביב. בקצה של השדרה, מבנה הפילרמונית. בסגנון הברוטליסטי אנחנו מכירים הרבה מאוד מבנים של עיריות, עיריית תל אביב, עיריית בת ים, עיריית אקו. אני חושב שבאותה תחרות מה שאמר לנגד עיניו של קלרווין זה בעיקר ליצור מבנה איקוני, ובגלל זה הוא בעצם מרפרף אחורה יותר לתקופה של יוון ורומא, ויוצר מבנה שהוא הכי קלאסי שיכול להיות. האדריכלים של אותה תקופה לא מצחם ביניהם. הם אמרו, אנחנו פה בארץ, אנחנו חלוצים, אנחנו צריכים להביא איזו רוח חדשה, אדריכלות מודרנית, איך אנחנו פתאום חזרנו לתחילת המאה ה-19. יושב ראש הכנסת יוסף שפרינצק היה נבוך. במכתב לאבא אבן הוא תיאר את ההתלבטות. בציבור שוררת סימפתיה לתוכנית זו, הוא כתב, אבל כמה שערה קטלנית נגד התוכנית בקרב האדריכלים שבישראל. ועדה שהוקמה כדי לפתור את המחלוקת קבעה שההצעה של קלרווין ראויה, אבל המליצה לשלוח את קלרווין להסתכלות. כלומר, להסתכל על פרלמנטים אחרים בחו"ל. בינתיים הונחה אבן הפינה למשכן הכנסת. ובזמן שקלרווין טייל בעולם הגדול, הוכנסו לפרויקט, ללא ידיעתו, אדריכלים ומהנדסים, שהשינו את התוכניות והתחילו את הבנייה. אחד מהם היה המהנדס שלמה גור, אנשי חומה ומגדל, שאמר בגלוי, העיקרון הוא להתחיל לבנות בלי תוכניות. צריך רק שיהיה מישהו שיניע את הגלגלים. האדריכלים החדשים העריכו את חזית הבניין, הזיזו אותה מצפון לדרום, והחלו לבצע חפירות שונות מהמתוכנן. קלרווין חזר מחול ורתח מזעם. בלית ברירה הוא חבר לאדריכל התל אביבי שהוצנח לפרויקט, שמעון פובזנר. וביחד הם הכינו תוכנית חדשה, שונה לגמרי מהתוכנית המקורית. גם צהל התערב. המתכל ביקש להזיז את הכניסה חזרה לצד הצפוני, משום שהכניסה מדרום הייתה חשופה לירי טנקי מכיוון בית ג'אלה, שנשלטה אז על ידי ירדן. זה הספיק לשפרינצק, והוא החליט להזמין את האדריכל דוב קרמי לשמש יועץ ומפשר. יחד עם בנו רם ועם חברו ללימודים, אדריכל אנגלי בשם ביל גילט. קרמי הכין תוכנית שלישית במספר. התוכנית החדשה הפכה את הבניין ממלבני לריבועי, צמצמה את היקפו והקטינה את החצר הפנימית. כדי למצוא מקום למשרדי הכנסת, החליטו האדריכלים לבנות קומות נוספות בשיפולי הכנסת. וכך נוצרה צורתה המדורגת. למרות ההתנגדות של האדריכלים קרמי, קלרווין לא ויתר על העמודים שיצרו את המראה היווני של הכנסת. אבל הצורה שלהם השתנתה. עמודי האבן המסיביים הפכו לעמודי בטון דקים שתומכים בתקרה ומקשטים את הבניין מבחוץ. בסוף מה שנוצר זה איזשהו שילוב בין כל הדברים האלה ביחד. יש מבנה שהוא מצד אחד נאו-קלאסי, רואים את העמודים, הוא קצת מזכיר לנו את הפרטנון באתונה, מזכיר לנו את בית המקדש, הוא מייצג הדר, הוא מאוד איקוני, אבל מצד שני בחומר שלו הוא פשוט, בטון חשוף, קווים מודרניים. גם אחרי שאושרה התוכנית האדריכלית שכולם הסכימו עליה, מראה הכנסת השתנה כמה פעמים. המתכננים ניסו לשוות למראה ישראלי, ולכן רצו לצפות אותה באבן מקומית. מצד שני, בטון חשוף בסגנון ברוטליסטי היה צו האופנה. מצד שלישי, המשרדים נזקקו לאור שמש. הפתרון הישראלי היה גם וגם וגם.
חזית הבניין צופתה אבן ירושלמית אדמדמה, הגג והעמודים נבנו מבטון, והקומות התחתונות חופו בזכוכית. זו הסיבה שבעיתון מעריב נכתב כי הבניין מתגלה כצירוף בלתי מוצלח של רעיונות שונים ואפילו מנוגדים. לא ליקוד הרמוני, אלא שעטנז. בכלל, בכל משך הבנייה, העיתונות סיקרה בביקורתיות רבה את התמשכות התהליך, את מלחמות האדריכלים ואת מיליוני הלירות שהוצאו על הבנייה. לאחר 10 שנות עבודה, ב-30 באוגוסט 1966, י"ד באלול, תשכ"ו, נחנך בניין הכנסת בטקס ממלכתי מפואר. משכן הכנסת עומד היום על מכונו, נישא על הרי ירושלים. היום חנוכת הבית. בין הנוכחים בטקס היו גם בני משפחת רוטשילד, שתרמו מיליוני לירות להקמת המבנה ונציגים יהודים מכל העולם. הבניין המקורי שתכנן קלרווין שונה ללא הכר. ובסופו של דבר הכנסת דמתה דווקא לשגרירות ארצות הברית באתונה, שנחנכה רק 5 שנים קודם לכן. במהלך השנים נוספו עוד 2 אגפים לכנסת, אגף נגבה ואגף קדמה. אך הם נבנו מתוך הקפדה שלא לפגוע במראה האיקוני של המבנה הראשי. בניגוד לביקורת, לפי המבנה הכנסת איננו ישראלי, המאבקים והפשרות יצרו תהליך בנייה שהיה ישראלי מאוד. וגם את המבנה הנאו-קלאסי הבולט בישראל.